הירוק מרגישים איזושהי עלייה בפניות? אז אני יכול לומר שלפחות בתחום שאני מתעסק, גם בימי אבטלה, עדיין התחום הזה זה אבן שואבת לכוח אדם. אני חושב שמה שטוב בתחום שלנו, שלמעשה כל אחד יכול למצוא לו את המשרה שפנויה לו, אם זה משרה מלאה, אם זה השלמת הכנסה, משרות, יש לו מעט משרות שמתאימים לסטודנטים. אתה אומר טוב, אבל יש שיגידו פרוץ, שהתחום הזה, זאת אומרת, כל אחד פשוט יכול להתקבל להבטחה, כי צריך כל כך הרבה מאבטחים. יש איזשהו משהו, שלב סינון כזה או אחר? אוקיי, אני מאוד שמח על השאלה שלך, כי אני בהחלט חושב, ואני מודע לזה, שעד לאחרונה התדמית של חברות האבטחה הייתה מאוד בעייתית, התחום הזה היה פרוץ, וחדשות לבקרים פגעו בזכויות של עובדים. אני חושב שלאחרונה חלו כמה תמורות מאוד מאוד משמעותיות בתחום האבטחה. חיינו את הארגון היום מונה 90 חברות, הוא מעסיק בסביבות 90,000 עובדים, שזה מעשה זה 90% מכלל המועסקים בתחום. יש שם כ100,000 מאבטחים שמועסקים. במסגרת הארגון חתמנו על הסכם קיבוצי חדש עם ההסתדרות. ההסכם הזה למעשה מגדיר את הזכויות של כל העובדים. יש לו מעט הישגים בהסכם הקיבוצי הזה. ההישג המהותי הוא, אני חושב, שהשכר המינימום של המאבטחים בתחום האבטחה הוא גבוה מהשכר המינימום שנהוג במשק. כן. אז אחרי שאנחנו שמענו על הזכויות, אנחנו פשוט רוצים להציע עבודה לצופים שלנו שיושבים עכשיו בבית. אז מבחינת המשרות הפנויות, במשרד ראש הממשלה אנחנו מחפשים מלווים. התפקיד הוא תפקיד יום, עיקר העבודה היא פיקוח ובקרה. אנחנו מעסיקים שם גם עובדים, ובעיקר עובדים שהם פנסיונרים, אם זה פנסיונרים של כוחות הביטחון, של המשטרה, של צה"ל, ופנסיונרים בכלל. מוסדות חינוך, עוד כשבועיים נפתח, שנת הלימודים נפתחת. מדי יום חברות האבטחה, בכלל, בכל הארץ, הולכים להשיג בסביבות ה6,000 מאבטחים. מידיעה אישית אני יודע שחסרים לא מעט מאבטחים בתחום הזה. עבודה כמובן מותנית במעבר קורס של 6 ימים. אבל היא למעשה נגישה לכל אחד ופתוחה לכל אחד. שיטור עירוני בעיריית רחובות, לא מזמן הקמנו את השיטור עירוני בעיריית רחובות. עבודה מאוד דינמית, מאוד עניינית. אנחנו עובדים עם מוסדות העירייה ובשיתוף מלא עם משטרת ישראל. כן. גם שם חסרים לנו עובדים. וכמובן שיש עוד כל מיני משרות בחברות הייטק וכולי. ההצעות נמצאות בפורום, אפשר לפנות לשם. טלי, מנכ"לית שיכון ובינוי סולריה, גם אצלכם יש מקומות עבודה, מחפשים אנשים. נכון. התחום הירוק זה תחום שהרבה אנשים היום מתעניינים בו ושואלים איזה תפקידים יש, ולא בדיוק יודעים מה המשרות הקיימות בתחום הירוק. שיכון ובינוי סולריה היא מתכננת ומתקינה מערכות סולריות פוטו-וולטאיות, גם לבתי עסק וגם לבתים פרטיים. נשמע פה משהו שדורש התמחות. בדיוק. לכן אנחנו מחפשים, יש כמה דברים, זאת אומרת, יש כמה מחלקות אצלנו שמחפשות עובדים. בתחום ההתקנות והתפעול, אנחנו מחפשים חשמלאים מוסמכים שיהיו אחראי התקנות. כל התקנה כזו היא פרויקט. צריך מנהל התקנות שיש לו גם ניסיון מקצועי, שיש לו הכשרה מקצועית, גם לעבודה בגובה וגם בתחום החשמל. בתחום התפעול אנחנו גם מחפשים הנדסאי רישוי. כל המערכות האלה זקוקות לרישוי מהרשות המקומית, המוניציפלית, והנדסאי רישוי הוא בקיא בתהליכים האלה ויודע איך להגיש את ההיתרים האלה, זה היתר לעבודה מצומצמת, וזה בכל הארץ. אנחנו צריכים את המשרות האלה. שזה אומר כמה עובדים בערך? בחודש הקרוב אנחנו, תכף אני אזכור את כל המשרות, אבל בחודש הקרוב אנחנו נרצה לפחות 5-10 עובדים בתחומים האלה. ואת מדברת על עבודה בגובה והתקנות, יש איזשהו גיל שאנחנו מדברים עליו, קריטריונים, האם מגיל מסוים? הקריטריון כרגע מבחינתנו הכשרה מקצועית מתאימה וניסיון בתחום חובה. זאת אומרת, אנשים שכבר עשו פרויקטים דומים, לאו דווקא בתחום של מערכות סולריות, אבל בתחום התקשורת לדוגמה. כן. אנחנו מחפשים מנהלת חשבונות, מחפשים מנהלי מחירות. לנושא הזה, גם למגזר העסקי וגם למגזר הפרטי. גם כאן חשוב מאוד הנושא של ניסיון, לפחות של 2 בתחום של מחירות של מוצרים דומים. מנהל רכש, זו עוד משרה שפנויה עכשיו, כמו שאמרתי, בכל התחומים. טוב, בטח גם התחום הירוק הוא תחום שעכשיו מתפתח וממשיך להתפתח, וברוך השם לא חסרה עבודה. במיוחד התחום של מערכות סולריות, זה תחום שצומח מאוד השנה. המדינה רק נתנה סובסידיה לפני פחות משנה, או הקצתה קווטה לתחום הזה, ואנחנו רואים כבר יישום על המון בתי עסק. כן. טוב, דקלה גלעדי, יס? ביס. אז קודם כל ביס אנחנו מחפשים חבר'ה שהתחברו למותג החדשני, וככה לאווירה מאוד מאוד משפחתית ומיוחדת בחברה.
בכל מיני תפקידים. יש לנו כרגע משרות פתוחות בתחום של מתקינים, שזה אנשים עם איזשהו רקע טכני, להתקנה של תשתיות בבית הלקוח, מכל רחבי הארץ, טכנאי שירות בכל רחבי הארץ, משרות של נציגי שירות, למוקד שלנו בכפר סבא, למוקד בקנות, יש כמובן משרות במטה, בשיווק, בכלכלה, באדמיניסטרציה. אפשר להתעדכן על כל המשרות, גם ככה לראות את הפרטים ומה בדיוק נדרש, וגם לראות איזה משרות נוספות באתר שלנו, ב-yes.co.il, יש לנו שם אתר קריירה, והכל ככה מפורט, ונשמח מאוד לקבל מועמדים ולשלב אותם בחברה. או אצלנו בפורום, אגב. איך התנאים? התנאים מצוינים. נו, בטח. מקבלים קצת סדרות, משהו לראות לפני. אז זהו, שכל האווירה היא כזאת בחברה, ולא משנה באיזה תפקיד אתה נמצא, אתה חשוף לזה. יש לנו טלוויזיות במוקדים, והכל ככה נושם את המותג שלנו. אתם מחפשים גילאים מסוימים, אנשים בגילאים מסוימים? לא, אנחנו חלק מהתפקידים, חוץ מככה מוטיבציה ואיזושהי התאמה אישית, אנחנו עושים הכשרה אצלנו ב-yes school, בבית ספר של yes, ואנחנו לא מחפשים גם רקע. חלק כן נדרש כמובן איזשהו ניסיון, איזושהי השכלה מסוימת. זאת אומרת, זאת לא עבודה לצעירים בלבד. יש הכל, ממש מגוון. אני רואה שאת מתמקדת בנושא של הגילאים, אז אני יכול להגיד שבהחלט בתחום שלנו, תחום הגילאים שיכול להתעסק בתחום הוא מאוד רחב. זה מגיל 18 חיילים עם רישיון עבודה, ועד גיל 60 ו-65 אין שום בעיה לבוא ולהעסיק את האנשים בתחום שלנו. תחום האבטחה. בתחום האבטחה, וכפי שאמרתי, כל אחד יכול למצוא לעצמו את המשרה המתאימה לו, אם זה משרה מלאה, משרה חלקית, סופי שבוע, השלמת הכנסה, או כל משרה אחרת. טוב, זה נשמע כמו כמה עשרות משרות לפחות. מחכות. כן, נכון. מחכות רק לכם. כן. נמצאות בפורום שלנו, או באתרים שהוזכרו. תודה רבה. תודה רבה לשתיכם. פרסומות.